יום חמישי, השעה 3:04 דקות, קו בתים שני במפנה הדרומי, איתוך 1843, להערכתנו. דלתות כחולות, גג שכולו הרוס, נתחיל להתנגדים עכשיו, נתחיל היום מכמה זוויות. הנה, רואים כל הקומה השנייה נפלה, שני קירות הרוסים. הרוגים, אזרחים, חיילים, בצפון. אנחנו רואים להיות שקידים באנשים, בבתים, בציון. חיזבאללה שיגר טילי נמתת לעבר קיבוץ מנרה, שהפך בחודש האחרון למטרה נוחה בעבור המחבלים. לפני שבוע ימים פחות, הממשלה אישרה 30 מיליארד שח תוספת לתקציב המדינה לטובת המלחמה. וכמה הוסף לתקציב המדינה מה-30 מיליארד לטובת מגן לצפון? אתם רוצים לנחש? אפס.